שלום, קוראים לי דני גריגורי ויינברג, והיום אני רוצה להראות לכם משחק של פליימוביל שקניתי לפני כמה ימים, שקוראים לו פליימוביל פלייט, שזה מיוחד. ואני רציתי להראות לכם את מה שיש בתוך המשחק. אז בואו נראה. אוקיי, יש לנו פה את הדיילת. יש לנו פה רואים, יש לנו פה 3 ו4 אצל הדיילת אוכל, יש לנו מטוס. יש לנו פה מיצים, 1 ו2 מיצים, מצטפוחים ומצטפוזים. יש פה את התיק של הדיילת, מזוודה, 4 כוסות, שכחתי איך קוראים לזה, זה ששופכים תה או קפה, והעגלה של המטוס. אז בואו נראה את זה יותר. אוקיי. אז יש לנו פה הכל מפוזר, בסדר, יאללה, בואו נתחיל. יש לנו פה דיילת שאפשר לקרוא לה אנג'ליקה, רבקה וכל מיני שמות של דיילות שמתאימות להם. לדיילת מצורף תיק, ככה, תיק צדדי. לדיילת מצורף גם כובע. בבקשה. אוקיי. את הכובע שמים עליה. הופה, ככה. הנה, ושמים עליה, וככה זה יוצא. אוקיי. הנה, בבקשה. ומצורף לדיילת גם מזוודה, ואפשר לשים הנה, שתראו ככה. עכשיו, עם הדיילת סיימנו, עכשיו נתחיל עם העגלה. הנה, הנה זאתי העגלה. בבקשה. ככה נראית. לעגלה יש 2 תאים, 1 ו2. נפתח אותם. 1. וגם תא שני. 2. ויש לנו 2 תאים. עכשיו, יש לנו את התא, ויש